אדריאן, בוא לפה רגע. מה? מה אתה עושה? מה אמרת? אמרת בוא שנייה? מה לבוא לעזור למטה? בוא למה? אתה מכיר את המתיחה הזאת? רגע שנייה שאני אראה את עצמי. אתה מכיר את המתיחה הזאת שבאים עם המקל של המטטה ושמים כוס כזה על התקרה? לא. אז אני רוצה שנעשה את זה למאמה, ואתה תעשה את זה, ואתה צריך לעשות את זה על כיסא. טוב, קום, בוא נעשה שנייה, קום. התקרה לא גבוהה בכלל. איזה כוס שוברים לה? לא יודע, בדוק יש פה כוסות שהביאה מעזה או משהו שהיא לא צריכה. כך, הנה כזה. אף אחד לא נוגע את זה סבל. אנחנו צריכים אבל שהיא תעמור, הנה, על זה, על זה, על זה, אתה רואה את זה? זוז. פה כוס? מה אתה עושים את זה ליד המנורה? מה אתה דפוק? לא רואים כלום. רואים? כן. כן. היי גייז, הבעיה עם איזה מקל, אני צריך שהיא תחזיק מקל. אנחנו צריכים אבל לא מקל ארוך מדי, שהיא לא תוכל לרדת. לא יודע, הבאתי מקל כזה, מספיק טוב. או הנה, זה מעולה אפילו. רגע, שלא המתיחה לא תעבוד עליך בסוף, אה? אז מה, שהיא תחזיק מפה, היא לא... כן, בדיוק, אתה צריך להחזיק ככה, וברגע שהיא באה, אתה צריך כאילו להגיד למה, תתפסי את זה. איך עכשיו אתה מוריד את זה לטוטה? איך אתה עמוד על הכיסא? לא. איך אתה נקרב דענה? גט פרנקד בו! חברים, עשיתי מתיחה מטורפת לאח שלי. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? בד בוי. קיצר... די! צריך להתרגל להחליק עם היד הזאת, כי זה... זה הצד היפה שלי, פה אני נראה כמו פעיל טעש. גם לא מפגיד ככה, אופי. לא, מה אתה דפוק? זה רק נשמע מילי פרנדלי. מה אתה עושה? מה, איפה את? דבר מלידי, מה? מתי את חוזרת? שאני מסיימת, למה אתה רוצה? כלום, יש פה איזה בעיה, אני צריך שתבואי. לקחת בו מי? אני לקחתי אותו. כל הכבוד. אתה יודע מה, מה. טוב, בינתיים, ככה אין הסוללה, אז אני אשים את זה במתן. רגע, אני אעשה טרנזישן עם הנחיריים שלי. אוקיי, אני בא, אני בא. אני את עצמי, אני אעשה כמו מצלמה. בואי. תיפול על הארץ! לא, אני אוריד אותו. אתה יודע כמה אנשים היו משלמים בשביל ככה בריאליטי? שוב על הבדיק. וואי. תראה את כל הר... חברים, אנחנו לא מתעללים בכלב שלנו או משהו כזה, הכל טוב. טוב, הם בינתיים ינקו, אני אלך לחדר. מה זה? די, בלי. אתה תרקה, אתה ביקשת ממני לעשות, אתה תרקה. אני לא ביקשתי ממך לשבור את זה. איך עשית אותו למעלה, זה למעלה? לקחתי כוס? אני ככה פעם לא תפסתי. רוצה ככה. תיזהר שלא יפול עליך! רציתי לפול אחר, ממש שלא נעשה! תראי, זה נפול רק אליי! טוב גייז, אנחנו פה ב... איך פה? קריית אתא? אנחנו נקשר עכשיו לאיתן והוא יבוא.
רד לי? אני אהיה לך. יאללה, רד לי, מהיר, ביי. אני נראה כמו השוטרים במצלמות. בואי, הבד. מי נוסע פה מהר, אה? אולי אני אלך להביא אותו. איך הגעת לשם? באתי ככה. ראית אותי? לא יודע. אחי, הלך לי הרגל. אתה רוצה אני זאף כאילו אני בא לך מאחורה ואתה כאילו מנסה לצלם אותי ובעצם אני כבר הקדמתי אותך ואני הולך מאחורה. בוא בוא לאוטו, מה זה? מה זה הרעיון המטופש הזה אחי? אתה יודע מה יכלת לעשות? תפנה את האוטו אחי ולזור. אני כזה... אני כזה אוטו. תואב גויז, נפרדתי מאיתן ואני נמצא עכשיו בפתח תקווה אבל השעה 4:40 אז אני תקוע בחוץ. שמתי לי פה סטאפ נחמד באוטו, תראו. יש לי פה קרית, שמתי את האלה, שאנשים לא יוכלו להציץ עליי בלילה. הבאתי גם מים, כדי שאני אוכל לצחצח שיניים בבוקר. אז אני אעוף לישון, חר על החיים שלי, ואני שם את המשקפיים כדי שאנשים לא יזהו אותי. נראה לי משהו, אשים על הפנים איזה מסכה, אולי אני אשים את השקית. חברים, שיהיה לכם לילה טוב. פאק. אנחנו הולכים למות. אתם יכולים לשנק, צהליק. ואתם פעם אחרי שנהגת איפה אני זר פחורה? קריט! אני בפאניקה! איך הולכים אחורה? יש לך פה! הנה! איפה אהבת אותי? הנה! וואו! רגע, אבל תביא לשים מוזיקה לפחות. אימא, זה פתח תקווה. חיים בסדר. לא, תפנו אותה. זהו, הלך עליי. מי לא חגור? לא ראת פארקינג! לא ראת פארקינג! וואו, מי גוד! עזוב, רד רד מאוטו, אני נוסע מצידי שיעצרתי שוטר. הלכנו בנדה, נשמע. תקשיב, נראה לי הצילום הזה יהיה הכי לסרטים בבית ספר, למי לא לתת לנו. תכניס את הרגל לשם. תכניס את היד. ליד הקרית, שים אותה ליד הקרית. עכשיו תגיד, I'm stuck sister. I'm stuck sister, bro! Oh no! Stuck sister, no! I'm stuck sister, bro! למה? אמרתי bro, לא? הייתי לקרוא למכנס אחר. אמרתי bro, זה גם מה. זה היה מלא שנים עם ג'ינס. כן, הייתה דבר. גם ככה אני מחליף מכנס כסום. חשבתי שאתה בא כאילו אתה קונה עוד אחד בן, כאילו יש לך כסף. בוא, אני דוקר אותך. בוא. היי, אתה מגרד בצורה הכי מוזרה, אתה יודע? אנשים גרדים ככה, זה לא... טוב חברים, אני מצלם את זה מהטלפון. גם לא שומעים כזה טוב, אבל לא נורא. אנחנו הולכים עכשיו לכבוד יום אהבה. קנינו פה דובים. רגע, איך אני עושה את זה? והדברים פה הולכים לתת אותם ואני אצלם את זה מהצד, בגלל זה באתי עם הטלפון. Let's do it, בואו נפתיע כמה בנות שהם יבחרו. אתם יודעים מה להגיד בכלל? וואלה, כן, רוצה דובי. טוב, רן מעתיד כאן. ראיתי עכשיו, עברתי על התוכן כאילו על מה שצילמנו, והמיקרופון שחיברנו למאור ואליק לא עבד כמו שצריך. אני פשוט אשים מוזיקה רומנטית או משהו ואתם כאילו תבינו את הקטע ואת הקטע שהיא מביאה לו אינסטגרם והכל זרם טוב ויפה. קיצר, אני צריך לתתן את זה יותר טוב פעם הבאה. So I get a little drunk and I text you baby wondering if you're home cause I need someone. סיימתי הכל. סיבוב. כן. אה, איך? אתה רוצה את המספר? לא מספר, אינסטגרם. באמת? כן. ומה היא אמרה לך? לא, זה קצת היום זמן. אבל רוצה את האינסטגרם. כן, גם סיבוב. עכשיו, תורך. You gave me, I've been sleeping alone. Can't get you off. וואלה, הלך קל, זרמה. לא רואים אותו. אתה רוצה את האינסטגרם? בטח, מה, דפוק? ניקלת אותנו? ניקלת? אני חייבים, אני חייבים. אני חייבים, אני חייבים. ספר משהו לב לא. או, נו. Oh no! מה זה קטנצ'יק הזה?
יאללה, תנגב, תנגב. אתה יודע שיש לך קטן, שיגע? Just let me love you like we'll never fade away. Fade away. Just let me hold you. I've been hanging by the phone waiting for you to call me. רגע, נשים את הקרית פחות, שיהיה לי נוח. הנה, קבלו, קבלו. אה, חיים הטובים, פנוקים, פנוקים.